שלום, אז אנחנו הגענו פה למחבור ראשי של יחי סינואר. כאן מימין יש פה את אחד מדי השירותים, לפחות. פה יש פה מטבח עם הצטיידות של תקופה ארוכה שהם נערכו עליה. ונתקדם לחדר האחרון, החדר שם כמובן הבכיר של סינואר. הכל נותר פה, הם פרחו, שמעו צה"ל מתקרב אליהם, אותם מתקרבים אליהם, ידעו שאנחנו באים וברחו. פה כספת שפרצנו ומצאנו פה מיליוני שקלים ודולרים. בתוך הכספת ועוד כספים שמפוזרים פה בחוץ. הוא חי פה בצורה טובה. שלום, אז אנחנו הגענו פה למחבור ראשי של יחי סינואר. פה הוא, משפחתו והשותפים שלו לפשעים התחרו בתקופה האחרונה. אנחנו בימים האחרונים פשטנו לאיתור הזה. יכולים לראות פה מה נמצא פה בתת קרקע. כאן מימין יש פה את אחד מדי השירותים, לפחות, שהם בנו לעצמם פה בתת הקרקע. חלל אחד, פה חלל נוסף. המשיך אחריי, בהמשך פה יש פה מטבח עם הצטיידות של תקופה ארוכה. שהם נערכו עליו. ואפשר לראות גם סכין של אונר"א, שארגון שאמור לסייע פה לאזרחים. נמשיך פה במסדרון הראשי, החדר הבא היה חלל שבו המאבטחים שלו, של יחי סינואר, שמרו עליו, עם נשקים, תחמושת, מטענים, עוד הרבה אמל"ח ששמו בצד. ונתקדם לחדר האחרון, החדר שם כמובן הבכיר של סינואר, יושב לו פה. בחדר המפואר שלו, הכל נותר פה, הם פרחו, שמעו צה"ל מתקרב אליהם, אותם מתקרבים אליהם, ידעו שאנחנו באים וברחו. פה כספת שפרצנו ומצאנו פה מיליוני שקלים ודולרים בתוך הכספת ועוד כספים שמפוזרים פה בחוץ. הוא חי פה בצורה טובה עם כל המיליונים שלו, בזמן שהאזרחים פה למעלה חיים בעוני וגורים ברעב. ככה הוא חי, אנחנו מבינים שהוא נמלט מפה והשאיר לפחות חלק מהמיליונים שלו מאחוריו. This evening, we are releasing a footage of the mass murder and mastermind behind the Hamas massacre of October 7th, Yihyeh Sinwar. This video is one of many that we have obtained since October 7th. Sinwar started a war with Israel, a war that Israel did not seek, a war that has caused immense suffering to Israelis and Palestinians alike. While the people of Gaza are suffering above ground, Sinwar is hiding in tunnels underground underneath them, running like the coward that he is, with one of his wives and children and his brother leading the way. Hamas leaders care about their own families and money. They don't care about anything else. Yihyeh Sinwar is only interested in his own survival at the expense of the people of Gaza. This video filmed in Khan Yunis is one of many. Hamas has been compromised. Hamas will be dismantled. And Hamas leaders, wherever they're hiding, should know they're on borrowed time. We will continue doing everything in our power to fulfill our mission. Free our hostages from Hamas and free Gaza from Hamas.